בואו ננסה להתחיל בלא תסור ובימין ושמאל. במדרשים השונים אנחנו מוצאים שני כיוונים שבמבט ראשון מנוגדים. וצריך לדון האם באמת הם מנוגדים או לא. אבל לפני שדנים הם מנוגדים, צריך לראות קודם כל את הסגנון השונה בכיוון של הספרי. בספרי נאמר, ואני אזדרז כי אני מניח שגם רוב הדברים האלה ראיתם, רק למען הסדר, ימין ושמאל אפילו מראים בעיניך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, שמע להם. ההגדרה, עוד לפני שאני מפרש, ההגדרה בספרי, כאשר אתה חושב שהם טועים, מחמת מה אתה חושב שהעולם טועה? אולי אני אקדים איזו הקדמה ממש קטנה. אנחנו יודעים שיש הבדל מאוד גדול בין העולם הפוסט-מודרני לעולם המודרני, לעולם הישן. בעולם הפוסט-מודרני, אם אני אגיד למישהו אתה טועה, יגידו, אין דבר כזה. כל אחד חושב, יש כמה אמיתות, אין בכלל אמת, כל העסק מורכב מאוד, מה פתאום אתה הולך ואתה מדבר על אמת אחת? אין דבר כזה בכלל, אמת אחת. עכשיו, ברור שבתורה יש חיים, מוות, טוב, רע, אמת, שקר. אבל כאשר שאלה מה זה אמת, על איזה תחום יש מחלוקת, זאת שאלה. וההגדרה פה, ומיד נרחיב את הדבר, גם כבר הרבה מהגדולים עמדו על זה לפנינו, ההגדרה בספרי אפילו מראים בעיניך. במדרש תנאים הסגנון הוא אחר. מניין שאם אמר לך על שמאל שהוא ימין ועל ימין שהוא שמאל, שמע לדבריהם, תלמוד לומר ככל אשר ירוך. אותו ביטוי של מראים בעיניך לא מופיע במדרש תנאים. בפסיקתא זוטרתא מופיע ימין ושמאל ואפילו דומה בעיניך, על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין. הילקוט שמעוני, צריך לדעת אבל במדרשים, מוריי ורבותיי, יש מדרשים קדומים ויש מדרשים מאוחרים. לדוגמה, הילקוט שמעוני נערך לפני כמה שנים, 800 שנה, רב מתניה, אתם המחקרים. מתי? משהו כזה. לכן לא כל מי שכתוב מדרש ועומד מדף המדרשים, זה עומד באותה רמה, באותה רמה של הספרי. בילקוט שמעוני הביטוי ימין ושמאל אפילו מראין על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, שמע להם. רב שמואל בדף מקורות שלו לכאורה בלבל, אבל הוא צודק בבלבול, והוא הכניס את היראים, כי היראים כותב ותניה אפילו נראה בעיניך. זה אומר שהגרסה של היראים, זה לא ראשון, החשיבות ביראים שהוא גורס את הנראה בעיניך, ולכן אין ספק שאותה נקודה של מראים בעיניך, נראה בעיניך, המראים יש תיקון של הגרא, מה זה מראים או נראים, אז הגרא אומר נראים בעיניך, סביר להניח שהגרא צודק. יש, כלומר, אם נסכם, יש לנו בתוך המדרשים שני סגנונות, אבל סגנון הספרי חוזר על עצמו, אני חושב שזאת הגדרה מדויקת. חוזר על עצמו בביטוי נראים בעיניך. זה חוזר על עצמו. ככה גם פרשו הרבה מהרבים נכון. שלא היה להם תגיד. נכון, נכון. הרב מתי צודק שגם אם זה לא כתוב אתה יכול לפרש. אבל בוודאי אם זה כתוב, אז זה יותר משמעותי. אני כרגע רוצה להביא את הדברים בדיוק לפני שאנחנו מתחילים בכל מיני בירורים. מול זה, לכאורה, עומד עימות מוחלט. וזה הירושלמי. שהירושלמי אומר בתוך השקלא וטריא, ואם יהיה זמן נחזור, ניכנס לתוך השקלא וטריא, כעדד איתני יכול אם אמרו לך על ימין שהוא שמאל, ועל שמאל שהוא ימין, תשמע להם, תלמוד לומר ללכת ימין ושמאל, שיאמרו לך על ימין שהוא ימין, ועל שמאל שהוא שמאל. והירושלמי אומר, תקשיב, אתה צריך להקשיב לבית דין שאומר לך את האמת, ואם הוא לא אומר לך את האמת, אל תשמע לבית דין. מאיפה אתה יודע מה האמת?
אז יש מצב באמת שאתה לא יודע. אבל אם אתה יודע מה האמת, ואתה חושב שבית דין טועה לפי הירושלמי, אתה לא צריך ללכת. ובאמת עומדת שאלה, עומדת שאלה, האם הדבר הזה עומד בניגוד לספרי או לא עומד בניגוד לספרי. היה פה הרב אלחנן ואמר מחלוקת. ודאי זאת גישה נכונה שיש מחלוקת בבלי וירושלמי. האם זה... סליחה, לא בבלי, לא, סתם יצא לי. לא בבלי, סליחה. לא אמרתי בבלי. יש מחלוקת, שנייה אחת. יש מחלוקת ספרי וירושלמי. בסדר, לא בבלי, אני התבלבלתי. בסדר, התבלבלתי, בסדר, התוספות ראש. בסדר, התוספות ראש נראה חגר. בוא נעשה את זה מסודר, כי זה חשוב. עכשיו, האמת שישנה פה נקודה שהיא ברקע. ולא אסתיר שיש לי התלבטות מאוד גדולה איך לסדר את הדברים ואיך לפתוח. ואני מרגיש שאני קצת משחק פה בקלפים בסוגיה הזאת. מה אני מתכוון? יש פה, הייתי קורא לזה שאלה מקיפה בתוך השאלה, ואני מרגיש שאני צריך להעלות את השאלה הזאת כבר עכשיו. והשאלה המהותית שעומדת, ואני מניח שדנו בזה בכל השיעורים, מהי הסיבה שצריך לשמוע לבית דין? כאשר ברור שיש השלכה, אם אני צריך לשמוע בתחום מסוים, ברוחב מסוים, זה נגזר מהסיבה. ואם יש תחום מסוים, אני יכול לעשות רוורס ולהגיד מה הסיבה. לכן שתי השאלות האלה הן שאלות ממש שסדורות אחת בחברתה. והשאלה, אם אני אגדיר אותה בצורה כללית, האם הדין ביסודו שצריך לשמוע לבית דין, כי בית דין הוא מקור האמת. בית דין הוא ההיררכיה הכי גבוהה ביחס לאמת. עכשיו, השאלה הזאת יש לה השלכה מאוד גדולה, ותכף נראה שיש לה גם השלכה פה, על אילו תחומים של בית דין הגדול נאמרו הכללים האלה, ואסביר את דבריי. אנחנו בשיעור הקודם ובשיעורים אחרים הערכנו מאוד בדיבור שלבית דין הגדול יש תפקידים של העברת המסורת ממשה רבינו, ויש תפקידים של דרישת התורה. ואלו שני תפקידים שונים. מי שהיה בשיעור שלי ביום שלישי רביעי שאנחנו לומדים משניות אבות, אז הראינו דבר מאוד מעניין והוא ממש קשור לשיעור היום, שכתוב משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרוע לאנשי כנסת הגדולה. למה כתוב עוד פעם מסרוע? כי אמרנו, יש צינור הנבואה שיסודו באמת שאחד מעביר לשני, מעביר, מעביר, מעביר. זה סוג אחד של תפקיד של בית דין. ותיאורטית אני אגיד משהו אפריורי, כרגע בלי מקורות, הייתי יכול לבוא ולומר, כאשר ישנה שאלה, מה נאמר בסיני, אחרי זה אני אגיד גם הפוך, אבל תנו לי קודם להגיד את הדבר הזה, אם ישנה שאלה מה נאמר בסיני, אני הולך למכון המדויק ביותר שיודע מה נאמר בסיני. מי זה? זה בית דין הגדול, שהוא שומר על המסורת והוא מעביר את המסורת. הוא ההיררכיה הכי רצינית לקבוע את עניין המסורת. אבל כאשר בית דין הגדול דורש את התורה, שם זה כבר מציאות אחרת. אבל אנחנו הוספנו עוד משהו, ותכף תבינו את ההמשך, דבר מאוד מעניין. אמרנו, דייגנו בשיעור במשניות באבות, שאחרי זה כתוב, שמעון הצדיק היה משערי כנסת הגדולה, הוא היה אומר. כלומר, עד כאן היה קבלה, ופתאום מה יש לנו? אמירה חדשה. אחרי זה יש אנטיגונוס, איש סוחו, קיבל משמעון הצדיק. ואני בלימוד של משנה אמרתי, אנחנו רואים פה ששמעון הצדיק נהפך להיות אקוויוולנטי להר סיני. ועל פי זה הסברתי גם מדוע חכם עדיף מנביא. נביא לא יכול לחלוק על נבואת משה, מדוע? כי לא יכול להיות על מקור חדש. אבל חכם שדורש את תורת משה, אז זה לא מקור חדש כי הוא גנוז. ועל פי זה, עכשיו השאלה על איזה תחום, לדוגמה, אני שאלתי, נאמר אותו כלל של ימין ושמאל, תכף נפרט יותר. אבל בתוך השאלה הזאת יש, האם אני צריך לשמוע לבית דין הגדול כי הוא האמת, כי השכינה שורה בו, כי השם ניצב בעדת אל, כי רוח השם על משרתי עליון,
או אני צריך לשמוע לבית דין הגדול כגישה פרגמטית, שלא יהיו מחלוקות, כי תורה היא לא בשמיים, כי תורה היא בארץ, כי אנחנו הולכים על פי השכל האנושי, ולא על פי דבר אחר. מוריי ורבותיי, בעניין הזה יש שתי גישות. אני רוצה להסביר מה אני אומר. כשאני אומר שתי גישות, זה לא אומר שאין בתוך כל גישה ניואנסים שונים. יש גישה שבאה ואומרת, הסיבה שאני צריך לשמוע לבית דין הגדול, כי אכן בית דין הגדול חותמו אמת. גישה שנייה אומרת, אני צריך לשמוע לבית דין הגדול, לא בגלל של חותמו אמת. שתי הגישות האלה מצויות בראשונים, ושתי הגישות האלה מצויות באחרונים. לדוגמה, הרמב"ן, שברשותכם, הרמב"ן, אולי אני אביא חלק מהרמב"ן עכשיו. הרמב"ן כותב, שנייה אחת. וחתך לנו התברך, אני קורא את הרמב"ן בהשגות, ואותו דבר יש ברמב"ן על התורה. וחתך לנו התברך הדין שנשמע לבית דין הגדול, בכל מה שיאמרו, בין שקיבלו פירושו ממנו, או שיאמרו כן ממשמעות התורה וכוונתה לפי דעתם, הרמב"ן התייחס לכל התחומים. הוא לא קיבל חלוקה בין התחומים, זאת נקודה מאוד חשובה. כי על המשמעות שלהם הוא מצווה ונותן לנו התורה, וזהו מה שאמרו, אפילו אומרים לך על שמאל שהוא ימין ועל ימין שהוא שמאל, שכך היא המצווה לנו מאדון התורה יתעלה, שלא יאמר בעל המחלוקת תאח עתיר לעצמי זה ואנוכי היודע בוודאי שהם טועים, נאמר לו בכך אתה מצווה, וכעניין שנהג רבי יהושע רבן גמליאל ביום הכיפורים שחל להיות בחשבונה. כך זה מופיע בהשגות. בפירושו על התורה, הוא אומר, מביא את רש"י, אני מדלג בשביל לקצר, ועניינו אפילו שתחשוב בלבך שהם טועים, והדבר פשוט בעיניך, כאשר אתה יודע בין ימינך לשמאלך, תעשה כמצוותם. אל תאמר איך אוכל החלב הגמור הזה, או הארוג האיש הנקי הזה, ואל תאמר כך ציווה אותני האדון המצווה על המצוות, שיעשה בכל מצוותיו ככל אשר יראוני העומדים לפניו במקום אשר יבחר, ועל משמעות דעתם נתן לי התורה אפילו איתו, וזה כעניין רבי יהושע. והצורך במצווה הזאת גדול מאוד, כי התורה ניתנה לנו בכתב, ידוע שלא השתוו הדעות בכל הדברים הנולדים, והנה הרבו המחלוקות ותעשה התורה כמה תורות, חתר לנו הכתוב הדין שנשמע לבין דין הגדול העומד לפני השם במקום אשר יבחר בכל מה שאמרו לנו בפירוש התורה, בין שקיבלו פירושו עד מפי עד עד משה מפי הגבורה, או שיאמר כן לפי משמעות המקרא וכוונתה, כי על הדעת שלהם הוא נותן להם התורה, אפילו יהיה ביניך כמחליף הימין בשמאל. וכל שכן שיש לחשוב שהם אומרים על ימין שהוא ימין, כי רוח השם על משרתי מקדשו, ולא יעזוב חסידיו, לעולם נשמרו מן הטעות ומן המכשול. ולשון ספרי אפילו מרין בעיניך. זו תפיסה מאוד רדיקלית של הרמב"ן, שרוח השם על משרתי עליון. אני אקרא את ההמשך עוד רגע, אני לא שכחתי אותו. אני מסכים, אני אקרא את ההמשך. ברור שיש פער אליהם דבר, אני אדבר על זה. אני דייקתי בדיוק מה שאמרת. אמרתי בהשגות אין. בפירוש המשניות אני הבאתי מדויק, להפך. הבאתי את ההשגות בגלל זה, בגלל שאין את זה. אבל אני, בכל זאת, הנקודה הזאת היא מוטיב, אני אתן לכם עוד רמב"ן שמופיע במקום אחר, שהוא מהפכני מאוד. יש דין כאשר זמם ולא כאשר עשה. כאשר זמם ולא כאשר עשה. מה זה אומר כאשר זמם ולא כאשר עשה? שאם באו שני עדים ועידו על מישהו והוציאו אותם להורג, הוציאו אותם להורג, ובאו עדים אחרים, והזימו אותם, שלפי כללי התורה אנחנו מאמינים למי? לעדים המזימים. אז למה לא מענישים אותם? אני הייתי אומר, כי אם הרגו אותם סימן שהמגנים על משהו אחר, כמו משל הקדמוני, אבל הרמב"ן לא אומר ככה. הוא אומר, אם הרגו אותם סימן
שהעדים הזוממים הם עדי אמת. כך הוא כותב, מדהים. בגלל אותו עיקרון של רוח השם על משרתי העליון. ועדיין רב שמואל צודק. הוא לא אומר את זה. תסתכל ברמב"ן שם. ברמב"ן שם הוא אומר, סימן שהעדים דוברי אמת אם הוציאו אותם להורג. לא סימן שהם הגיע לו מוות. לא אומר, זה חידוש מדהים. אני הייתי אומר כמוך, רב שמואל. אני מזדהה איתך, לא עם הרמב"ן. הרמב"ן, אני רוצה להסביר, אני מת להגיד כמוך, אני מסביר כמה הרמב"ן, כמה עניין שהשם שורה על משרתי עליון, כמה עניין השכינה, הוא חתום ברמב"ן, גם אם זה לא נמצא בספר המצוות. וזה לא נמצא כמו שרב שמואל אמר. אבל הרמב"ן יש תפיסה, ברור שאם אני שואל מי המייצג את התפיסה של השם ניצב בעדת אל, דרך אגב, צריך לדעת, זה שאני אומר שהשם נמצא על משרתי עליון, הוא לא חייב להיות. זה תובע תביעה מאוד גדולה. כשאנחנו נכנסים לבית המדרש, מה אנחנו מתפעלים? שלא יתקשל בדבר הלכה. שלא אומר על טהור טמא ולא על טמא טהור. זה שיש סייעתא דשמיא למורה הוראה, זה אומר שחייבת להיות סייעתא דשמיא. זה דורש ממנו עבודה. אבל בהצגת הדברים. כן, הרב ישי. הדברים פשוטים, אני בא להסביר רק, זאת גישה אחת שמצויה, וברור שאם זאת הגישה, הגיוני שימין ושמאל הוא כמעט בלי גבולות, או אולי בכלל בלי גבולות, ותכף נראה באמת איך הרמב"ן התמודד עם השאלה, מה היחס לסוגיית יחיד שעשה בהוראת בית דין, אבל זאת תפיסת הרמב"ן. מאידך, מול זה, יש גישה אחרת, וזאת גישה של הר"ן באופן כללי, זאת גישה של החינוך, זאת גישה שמופיעה בצורה פרגמטית, הביא את זה רב שמואל בשבוע שעבר בדף מקורות שלו, אני חושב, של החתם סופר, שאני אביא רק את הר"ן בשביל לא להאריך, כי אני רוצה להאריך בדברים אחרים. ובקבלה זה לשונם, אפילו אומר לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, כלומר, אפילו ברור שאין האמת כדברי הוראת הסנהדרין, אף על פי כן שמע אליהם, כי כן ציווה השם יתברך שננהוג בדיני התורה מצוותיה כפי מה שיחיו, הם יסכימו לאמת או לא יסכימו. יש כאן מקום עיון שיסכימו החכמים בדבר אחד טמא שהוא טהור, מה יהיה לו הדבר הוא יזיק אותנו ויפעל מה שבטבעו לפעול, אף על פי שיסכימו אנחנו שהוא טהור. ברור בעליל, או החינוך אומר, הדרך האמת והשבח הגדול בזאת המצווה, אמרו זיכרונם לברכה, לא תסור ממנו ימין ושמאל, אפילו יאמרו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין לא תסור מצוותם, אפילו יוהם טועים בדבר אחד מן הדברים, אין ראוי לנו לחלוק עליהם, אבל נעשה כטעותם. אין פה, זה לא משתמע לשתי פנים. נעשה כטעותם. קדוש ברוך הוא אומר לך, אני מצווה לך לעשות טעות. אני מצווה לך לעשות שקר, אני מצווה לתאר את הטמא. כך כותב הר"ן. זה חלק מפילוסופיה שלמה של הר"ן ביחס לתפיסה של תורה לא בשמיים. עכשיו, מה מעניין בשתי, דרך אגב, גם הברבנל הולך בדרכו של הרמב"ן, והוא כותב, אני לא אקרא את הכל כי באמת אי אפשר, רוצה לומר כי אף על פי שיצאו משורת הדין הכולל ויקחו הדבר לשמאלו בהיות המשפט הצודק, לא יעשו מדבריהם כי מה שיגזרו הם בזה עם היותו כפי השורשים הכוללים על ימין שמאל ועל שמאל ימין, כפי האמת הפרטי וטבע עניין החלקי, לא יאמרו אלא ימין ושמאל, כי הוא מה שראו שיעשה אחד. ואז הוא כותב, אני כרגע לא זוכר את הלשון, איפה הוא כותב את זה, הוא אומר שזה האמת בעצמו.
כי ימין הסנהדרין הוא תמיד ימין, הנה. והשמאל הוא תמיד שמאל. טוב, זה שתי גישות, שתי גישות. יש לדבר הזה גישה טיפה יותר ממותקת, אני חושב. למי שיש את הדפים של רבי שמואל, יש במלבים. טיפה יותר ממותק. כן, המלבים כותב, ומה שכתב ימין ושמאל היינו לפי דמיונך שתדמה שמהפכים שמאל לימין, בכל זאת לא תסור, כי באמת הלכה כדבריהם ועל דעתם ניתנה התורה ורוח השם תנעלם לכוון ההלכה ולא איתו. זה טיפה הגדרה, טיפה יותר ממותקת. מה מעניין גם ברן וגם ברמב"ן? ששניהם מתייחסים לכל התחומים בפשטות והם אינם מחלקים. אם אתה אומר שאתה צריך לעשות טעות, אז אם אלה ברור שהכל נמצא אותו דבר. אם אתה אומר שהכל אמת, גם ברור שצריך לעשות אותו דבר. לכן יש פה מכנה משותף בין שניהם. הבעיה של נביאים, בראש השנה, רבי יהושע ורבן גמליאל, נכון. אני אתייחס לעניין קידוש החודש, כי זה אחד הדברים הבעייתיים ברמב"ן. תרשה לי בשלב ב', אחרת זה יוציא את הפוקוס מהעניין. אני ממש רוצה להתייחס לזה, אני חושב שזה חשוב מאוד להתייחס, אבל בואו נעשה זה בשלב. אני אומר, כל הזמן יש לי התלבטות איך לבנות את זה. אני כמעט יתקתי כל מקור 5 פעמים. אבל בסוף החלטתי, אני אבוא לפה עם 100 דפים, וזה מה שאני לא רוצה. אבל מה לא מסכים זה עוד בתקנות? סגים ובאמת. תעזוב עכשיו, זה דיברנו פעם קודמת, אנחנו ממש לא נספיק את הכל. עכשיו בואו ניגש לעצם העניין. שלב א' אמרנו, אנחנו עוסקים במחלוקת הבבלי והירושלמי. סליחה, כל פעם אני אומר בבלי והירושלמי. מחלוקת הספרי והירושלמי. שלב ב' עם הסוגיה. השלב של מחלוקת הספרי והירושלמי. אנחנו יכולים ללכת באחת משתי גישות. גישה אחת, יש פה מחלוקת. ואני חושב שזאת הגישה יותר פשוטה, גם אם יצמצם. גישה שנייה, שנקטו בה הרבה מגדולי ישראל, וביניהם גם מורי ורבי הרב ליכטנשטיין, שאין מחלוקת בין הירושלמי לבין הספרי. אבל כל אחד יגדיר למה אין מחלוקת בצורה קצת שונה. חלקם הגדול יגדירו את אין המחלוקת על הבסיס שבספרי כתוב נראים בעיניך. ואז כותב לדוגמה הבאר שבע, ספר חשוב מאוד על אוריות, כותב כאן, ואין להקשות התניא בספרי פרשת שופטים לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל אפילו מרים בעיניך, אם כן משמע שמצווה לשמוע דברי חכמים אפילו אם ידע שטעו ואמרו על שמאל שהוא ימין ולא כברייתא שהבאתי לאל, הברייתא שהוא הביא זה הברייתא של הירושלמי, יש לומר האדמריין בספרי אפילו מרים בעיניך על שמאל שהוא ימין, הכי פירושו אפילו תחשוב בליבך על פי שיקול הדעת שטעו בדין ואמרו על שמאל שהיא ימין, אבל לא שהוא יודע בוודאי שטעו בדין, וכן דייק הלשון אפילו מראים בעיניך, והדקטני הברייתא שבאתי אליה יכול אפילו יאמרו, היינו שידע בוודאי שטעו בדין, להתיר את האסור. אומר הבאר שבע, יש להבדיל בין נראה בעיניך לבין אתה יודע שזו טעות. הוא לא כל כך מגדיר באיזה תחום אני אומר נראה בעיניך, באיזה תחום אני יודע שזה טעות, אבל אני חושב שעצם החלוקה שלו היא מעוררת הערכה. יש להבחין בין מחלוקת לבין ידיעה שזה טעות. אז בשביל זה אני ממשיך, אני אומר הוא לא יגדיר, אבל קודם כל כפתיחה, אנחנו חייבים להגדיר. אז בסדר, אני אמרתי שהוא לא מגדיר, ואנחנו חייבים להגדיר, בגלל זה אני ממשיך, בגלל זה הבאתי אותו ראשון, בגלל שהוא לא מגדיר, גם אתה אומר הוא לא מגדיר. רק שנייה, אז שנייה, זאת אפשרות, בואו נעבור, בואו נעשה את זה לאט, שנייה אחת רב שמואל, אני אומר יש פה כיוון, אני חושב שחייבים ללכת. אבל קודם כל אני רוצה להעיר משהו. היה פה שהבאתי את המילי שהרב מרדכי אליהו נפטר, אז היה פה הרב בורשטיין, והוא אמר
שהרב מרדכי אליהו הרבה פעמים היה שולח למורה הוראה אחר, אבל שהוא חולק עליו. היה צריך להקל, לא היה שולח אליו. אבל הוא אמר, כאשר הוא היה חושב שמורה אחר, מורה הוראה אחר טועה, הוא לא היה שולח אליו. אני חושב, עקרונית, זה דבר מאוד אמיתי. אני אגיד לכם את האמת, גם אני עושה. לפעמים אני יודע שיש לי מחלוקת עם מישהו. לי נראה ככה. אני לא יכול להגיד שהשני טועה. אני נוטה שזה ככה. זה לא אומר שמה שהוא אומר זה שקר. יכול להיות, אנחנו יודעים שבטבע בני אדם יש דעות לפה, דעות לפה. אתם יודעים שבהקדמה למנחת אברהם של רברום שפירה, יש התווכחות שלו עם החזוניש. הוא כותב לו נגד החזוניש, והחזוניש, החזוניש אומר לו, אני לא מאמין בוויכוחים, אף אחד לא יכול לשכנע את השני, וחבל על הזמן שלנו. ורב אברהם מתעקש בתור בחור צעיר, ומתפלפל איתו, ומכסח אותו, והחזוניש אומר לו, אני בכל וכל לא מאמין, אף אחד לא יכול לשכנע את השני. אני לא אסתיר שאני מזדהה עם רב אברהם ולא עם החזוניש, אבל החזוניש אומר משהו אמיתי. יש לפעמים מחלוקת שאתה יודע באמת שהדעה של השני היא לגיטימית. יש לפעמים מצב שאתה יודע שהדעה של השני טעות, פשוט טעות, היא לא נכונה. שאל אותי פעם מישהו, למה לא הבאתי איזה תשובה של אחד מגדולי האחרונים בתשובה שכתבתי? כי זה עוד סניף לכולה. אמרתי לו, כי זה טעות. בטעות, אני לא מביא בתור סניף. אני לא חושב, מי שאצלו, כל מי שלא אומר כמו זה טעות, אז הוא לא איש אמת, אין לו הרכבה. העולם שלנו הוא מורכב. באמת בתפיסה של העולם של היום שיודעים שיש אמיתות שונות, יש משהו מאוד מורכב. אמר רב שמואל, והוא צודק, הבאר שבע לא נתן לנו איזשהו פתרון. בא בעל התורה תמימה, ומורי ורבי הרב ליכטנשטיין לא ראה אותו, וגם הוא אמר משהו דומה, ואני חושב שהם כן נותנים איזשהו כיוון, אני לא מסכים איתם, אבל אני חושב שהם נותנים כיוון שיש בו היגיון. והוא כותב כך, אני מקריא את, מקווה שאני צודק, את בעל התורה תמימה, זה בנו של ערוך השולחן. על מה? על הבאר שבע, כן. קודם כל הסיפורי במקור, אחד אומר, הוא רואה בעיניך, משה הראי על עיניים כולה, לא מדבר שהוא מומן כמו שומה, אלא ראים בעיניך ממש. זה בסופו של דבר, גם מבחינת טרמינולוגית, קצת פרשייה לפרשנות של הספקולציה. ב' גם בהקשר של הפרשייה עצמה, מה זה ראיית עיניים? ראיית עיניים זה ראות עיני הכהן את הנגעים, ראות החצרם את מרבות הדמים, והדין. אז אני לא מסכים איתך, יש בספר דור רביעי של רב שמואל גלזנר, יש, אנחנו יודעים דבר שנקרא גלט. היום הפכו כל מחלוקת בתור לא גלט. טוען הדור רביעי טענה מאוד מעניינת, שהמונח לא נכון ממה שהורה בחכם, זה רק בדברים שקשורים לטביעת העין, ולא במחלוקת של שקלא וטריא. ואם מורה הוראה מורה במחלוקת של שקלא וטריא לקולא, זה גלט. כי העין במראות דמים, בנגעים, היא מאוד אישית. אני יכול להגיד לך בוודאות, אני שימשתי שני מורי הוראה במאה שערים. 80% ממה שהאחד תימא, השני תיהר. נראה בעיניך זה דבר מאוד מורכב, ואם אני אקח את זה כבניין אב, זה דבר מאוד מורכב, אני רואה בעיניך. אני מבין מה אתה אומר, לכן פתחתי. הגישה הבסיסית שיש פה מחלוקת. וזה, אני גם חושב שזאת הדרך הנכונה בביאור. למה? אני אענה על זה, סבלנות. יש לי תשובה בשביל זה. בניתי את הדברים לאט לאט, חזרתי מאוחר בלילה, ישבתי בלילה, תאמינו לי, תנו לי רגע. אני אענה על זה, אני אענה על זה, רב שמואל. יש פתרונות, אבל סבלנות, בואו נעשה את זה מסודר. תנו לי להציע קודם. נכון, בסדר, אז נענה על זה. אמרתי, אני מתחיל בין הספרי לירושלמי, ואני אמשיך מתוך זה לדבר השני. זה מה שאמרתי, אין מה לעשות, אני צריך לבחור פה במה להתחיל. זה לא יעזור שום דבר. יש פה כמה אפשרויות, אני לא יכול לדבר בו זמנית גם על זה וגם על זה, אז בואו נעשה את זה מסודר. התורה התמימה כותב כך, הנה לפנינו בספרי הגרסה אפילו מראים בעיניך. התגנו כגרסת הגרן, נראים בעיניך.
אני מדלג קצת. אבל הכוונה אחת היא, כלומר, אפילו אם דעתך וסברתך נוטה להפך מדעתם וסברתם, יען כי ידוע בכל דבר יש דעות וסברות שונות, וכל כך הדבר פשוט ביניך, כי האמת איתך, כאשר אתה יודע להבחין בין ימינך לשמאלך. בכל זאת, תשמע לדעתם וסברתם, ומבואר מזה דרק אז מחויבים לשמוע להם באומרם על ימין שהוא שמאל, רק אם נראה לך. כן, אבל אם באמת אומרים על ימין שהוא שמאל, כגון שמתירים את החלב ואת האריות, בוודאי אסור לשמוע להם. כך מפורש בירושלמי אוריות, שהבאנו בדרשה הקודמת. יכול אם אמרו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין תשמע להם? תלמוד אמר ימין הוא שמאל, כשאמרו לך על ימין שהוא ימין ועל שמאל שהוא שמאל. וזה התבר כפי שכתבנו. ואז הוא ממשיך. אני, תרשו לי לא לקרוא את הכל. גם מורי ורבי הרב ליכטנשטיין. החילוק בין, אז בגלל זה אמרתי שאצלו החילוק לא ברור. דווקא אצל הרב ליכטנשטיין. שמה? נו. בוא נניח שאתה צודק, אז זה צמצום מאוד מאוד גדול. יכול להיות, יכול להיות. אני לא רואה טעם לדון על התורה תמימה כספר. מה שאומר רב שמואל, אם זה ככה זה מובן. אני אומר, אם ככה בתורה תמימה זה הגיוני, אני לא רואה טעם לדון, כי בסופו של דבר במחילה מהתורה תמימה, אם זאת האופציה. מורי ורבי הרב ליכטנשטיין הגדיר את התפקיד אחרת, את החילוק אחרת קצת, ואני חושב ש... אני מבין אותו, אני אסביר למה קשה לי להסכים איתו. מיד אני אסביר למה קשה לי להסכים איתו. הוא אומר כך. עיון מדוקדק בדברי הספרי במקום מלמד שאין כאן בהכרח מחלוקת. למה? אני מדלג. מהספרי עולה שהטעות שעליה מדובר היא בתחום הנתון לשיקול הדעת ולפרשנות. גם אם בעיניך נראה בבירור שבית הדין טעו, אסור לך לסמוך בעניין זה על שיקול דעתך. התורה מורה לנו שלא לפעול על פי מה שנראה בעינינו כנכון, עלינו לסמוך על שיקול דעתו של בית דין ולקבל את הכרעתו. המצב שונה לחלוטין בתחום שאינו נתון לשיקול הדעת, כגון טעות במציאות. שניתן להפריכה באמצעים אובייקטיביים. במקרים אלו אין לסמוך על בית דין. למקרים אלו התייחס הירושלמי. סביר להניח שגם הספרי יודע שבמקרים כאלה אין לבית הדין סמכות. ומיד הוא מפרט את ההגדרה. הוא אומר, יש טעות ששייכת לעולם מוחלט. איזה טעות יכולה להיות שייכת לעולם מוחלט? טעות במציאות. יש טעות במציאות. איזה עוד טעות יכולה להיות ש... טעות באופן מוחלט, באים ואומרים לי, תשמע, מספרים לי שמועה, שהשמועה היא כזאת וכזאת. נניח, מוישה רבינו אמר כך, ואני הייתי אצל מוישה רבינו, ואני שמעתי 100% משהו אחר, הפוך. הם אומרים לי, מוישה רבינו אמר טהור. מה מספרים לי, מוישה רבינו אמר טהור? אני למדתי אצלו 40 שנה, ושמעתי אותו כל יום על הלכה הזאת אומר תמה. זה דבר מוחלט, זה לא שיקול הדעת. אתן דוגמה, כולנו מכירים את הירושלמי והתוספתא והבבלי בסגנונות על אותה מחלוקת שיש בין הלל הבבלי לבני ביתרא. בני ביתרא לא ידעו האם קורבן פסח דוחה שבת או קורבן פסח לא דוחה שבת. אמרו, יש פה בבלי אחד, נראה אולי יש ממנו תוחלת. שואלים אותו, שמעת מימיך? האם יש לו שמועה? מה עושה הלל הבבלי? מתחיל להתפלפל איתם. מקש, מקל וחומר, בונה להם למדנות שלמה שקורבן פסח דוחה שבת. והם אומרים לו, אמרנו כבר שאין לך תוחלת, דוחים אותו פה, דוחים אותו פה, דוחים אותו פה, דוחים אותו. אחרי יום שלם, אומרת, יבוא עליי כך מקובלני משמעיה ואבטליון,
שמעתי מהם שכהן פסח דוחה את השבת. מינו אותו נשיא עליהם. אני די מעריץ אותם. אחרי יום שלם שהוא מושך אותם באוזן, ואומרים לו, אני לא הייתי מאמין לו שזה שמועה. אבל הלל אומר, ומאמינים לו. למה? כי שמועה זה דבר מוחלט. שהלל אומר סברה, יש שני צדדים בסברה. איך אומרים שזה ישיב בוחר אחד עלה לשמי, אמר לו, ריבוי נשלו אלה, מה עשית בחיים? אמר לו, הייתי בחור ישיבה. אומר, תגיד משהו? אומר לו, קדוש ברוך הוא, תגיד לי משהו, אני אגיד לך הפוך. זה הבעיה של כל הבני נשים בצבא. המפקד אומר, מה שאומרים הפוך? על כל דבר אנחנו לומדים להגיד הפוך. מה זה, סברות יש לפה ויש לפה. אנחנו יודעים באמת שיש שני צדדים. זה שהגמרא באירועים דף י"ג עמוד ב' אומרת, ידוע לכולם שאין בדורו של רבי מאיר כמותו, מפני מה לא נפסקה הלכה כמותו? שם אומר, אל תמא טהור ומראה לו פנים. אל טהור תמא ומראה לו פנים. תמיד אחד היה לרבי מאיר וסורכו שמו. שם תאר את השרץ בקוף נון טעמים. קודם כל אני מדבר על עצם הדברים. עצם הדברים של הרב ליכטנשטיין הם נשמעים ומובנים. אני מיד אסביר למה אני לא מסכים. הם מובנים היטב. הוא אומר, אם מדובר בידיעה של טעות אובייקטיבית, ואני מפרט אותה לשני תחומים בשביל רב שמואל, שלא יבוא ויגיד לי איך. אחת, מסורת טוטלית, שניים, מציאות. בשני הדברים האלה אסור לשמוע. זה גם גמרא מפורשת. אם בית דין הגדול פסק שהשמש שקעה, ויוצאים החוצה והתפזרו העננים, אז מה, בית דין הגדול צריך לשבת עוד פעם? הוא לא צריך לשבת עוד פעם. כמו שזה ברור לנו בעליל, יש גם טעויות במציאות בפסק הלכה. אני אתן לכם דוגמה שהוציאה אותי מדעתי פעם. אמרתי לרב ולדנברג, זכר צדיק לברכה, שהתשובה שלו שדוד שמש זה גרמה לא מתחילה, כי המערכת של אינסטלציה זה מערכת סגורה, וזה לא גרמה, זה כמו קרון רכבת שדוחף 100 קרונות, זה לא גרמה. אמר לי הרב ולדנברג, אני לא בקיא במציאות עכשיו, אני לא יכול לענות לך. זה היה בזקנתו. אמרתי לתלמיד חכם אחד, תשמע, התשובה שלו על זה אי אפשר לסמוך, לא נכנס עכשיו, לא רוצה לדון על זה. אמר לי, לא מעניין אותי, הרב ולדנברג אמר, אני פוסק כמוהו. הרב ולדנברג עצמו היה יהודי ישר, הוא לא אמר לי, זה נכון מה שאמרתי. אמר לי, אני לא בעניינים, אני לא יכול לענות לך כרגע, אני לא יכול לענות לך. אם זה טעות במציאות, יכול להיות גדול הדור, אומר, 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 אבל אני יודע בוודאות, זה ברור, כשמש בחצי השמיים. לא, הוא מגדיר גם את זה וגם את זה, אתה לא קראת. אני חושב שגם בזה אני לא מסכים, שני הצדדים אני לא מסכים. גם עם זה אני לא מסכים וגם עם זה מיד, אבל קודם אני רציתי שנבין את עצם הדבר. בואו נלך שלב אחרי שלב. עצם החלוקה שלו, אני חושב שיש לנו היגיון על זה. ראיה לחילוק הזה, הוא הביא בבקיאותו הרבה רש"י בכתובות. ולא ניכנס לסוגיה, אבל רש"י בכתובות בדף נ"ז עמוד א', ממש מחלק בצורה ברורה, ועצם החלוקה היא בוודאי נכונה. השאלה האם החלוקה הזאת שהיא אמת מצד עצמה רלוונטית לאימות של הירושלמי והמדרש. האם זה רלוונטי לזה? זאת השאלה. עצם החלוקה היא אמת. הוא מביא רש"י, הרש"י אומר דברים יפהפיים. הכמה שמלן, דאי חדש קרן אמוראי דפליגי הדדי, כל חד הליבן לנפשי, ותרא אמוראי אחרינא דפליגי בפלוג תדנח אמוראי, ואיתלן לפירוש מילתא בתרי לישני, חד מן המפלגי תרא אמוראי הליבן לנפשי הוא, שכל אחד אומר סברה שלו, כגון רבי יוחנן ורבי יהושע. ואינך תרא אמוראי הליבן אחד, לא מפלגי אלא אמרי חד המילתא, חד מן ישנם מפלגי תרא אמוראי הליבן אחד, כגון רב דימי וכולי, דחי פליגת ראה ליבד אחד, מר אמר הכי אמר פלוני, ומר אמר הכי אמר פלוני, חד מנהיו משקר. אבל כפליגת ראה מוראי בדין, או באיסור והתר, כל חד אמר הכי מסתבר תאמה, אין כאן שקר. כל חד סברה דידי כמר, מר מה יאיב תאמה להתרה, ומר יאיב תאמה לאיסורה. אני חושב שהרש"י הזה, החלוקה הזאת בין שני התחומים היא אמת מצד עצמה. בא הרב ליכטנשטיין ואומר, זה החילוק בין
הירושלמי לבין הספרי. הירושלמי עוסק בטעות, בטעות אתה לא חייב לשמוע לו, ואתה לא יכול ללכת עם ראש בקיר ולהגיד, אני סומר על בית דין הגדול, מה אתה סומר על בית דין הגדול? מדובר בטעות. אבל אם מדובר במחלוקת בסברה, שיש סברה לפה, סברה לפה, אז אתה צריך להתבטל בפני בית הדין. תרשו לי רגע לגמור את הסקירה הזאת, ורק אז להתייחס למה אני לא מסכים עם זה. כי עצם ההבנה של החלוקה היא מובנת. מיד אני אסביר למה אני לא מקבל שהבבלי אומר את זה. אני חושב שעצם הדבר מצד עצמו הוא הגיוני. זה לא שהוא לא הגיוני. הכלי יקר הלך בדרך דומה, אבל זה לא אותו דבר. כל דבר תומה ותארה יש כמה פנים לתארו וכמה פנים לתמו. אם התורה תיראתו הוא מפני שהצדדים המראים פני תארה הם מרובים יותר מן הפנים המראים פני תומה, וכן להפך. והוא הדין בדבר מותר ואסור וכשר ופסול. ואם בית דין שלמטה פוסקים טהור על דבר שהוא תמה מן התורה, הועיל שיש סברות גם לתארו, סמוך רובה של בית דין של מטה שהסכימו לתארו אל מיעוט סברות שיש לו בלאו הכי לתארו, ואיתרא רובה של תומה. כי נתן השם כוח גם לבית דין של מטה לעשות סברות לכאן ולכאן, ונתרבו הסברות הנוטים לצד טהרה. מטעם זה ראוי לקבל מהם אפילו אומרים על ימין שהוא שמאל, מצד אותם סברות. זה חילוק חביב, זה באותו כיוון, זה לא אותה חדות של הדברים של הרב ליכטנשטיין, אבל הוא אומר בתומה וטהרה. גם רש"י משתמש באלו ואלו דברי אלוקים חיים. תרשו לי להגיד אמירה מאוד חשובה. אנחנו חיים היום בעולם שמאוד אוהבים להגיד אלו ואלו דברי אלוהים חיים. קרי, בן אדם כותב משהו, ישר מפרסמים את זה. יבוא מישהו אחר, יבוא רב שמואל הרי לכתוב מאמר נגד, מה יגידו? מחלוקת בין החכמים. כל עם הארץ מנפיץ איזה מאמר בדעות, בהקדמות, במקור ראשון. בא, האדם הזה לא הגיע להוראה, בא אדם אחר אומר לו, תשמע, זה שטויות, זה טעות, זה לא מתחיל. בתודעה הציבורית מה יש פה? מחלוקת. מותר להגיד, יש 70 פנים לתורה, יש מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. רש"י מביא את המונח אלו ואלו דברי אלוהים חיים על ענייני סברות. ובאותו רש"י יש גם כן טעות. דווקא בעולם המאוד רחב שמתקדם לאמת מאוד גדולה, אנחנו צריכים לדעת, כן, יש, כאשר משה רבנו עלה להר סיני, הוא ראה תלמידי חכמים יושבים אגודות אגודות, הללו אומרים ממתת פנים תמה, ממתת פנים טהור. נכון, יש צדדים שיש צדדי טומאה וצדדי טהרה, יש בית דין כמו שאומר הכלי יקר שמכריע, אבל יש דברים מוריי ורבותיי שהם טמאים. אם סומכוס מטהר את השרץ, סומכוס טועה, גם אם יש לו 150 טעמים, גם אם הוא תלמיד מובהק של רבי מאיר, זו טעות. צריך להבין את הדבר הזה. ואני אומר את זה דווקא בבית המדרש פה, כי בבית המדרש פה שהוא מחונך להתבוננות מורכבת בכל ספקטרום הדעות, בכל הצדדים השונים, צריך לדעת שדברים שהם טעות, ויש דברים שמגלה פנים בתורה שלא כהלכה. עצם החלוקה, שבסופו של דבר, אני חושב שהחלוקה של הרב ליכטנשטיין היא הבהירה ביותר, אבל גם של הכלי יקר, אני חושב שיש פה עניין מהותי. עכשיו, בואו נעזוב את זה לרגע ברשותכם, ונחזור לגמרא שלנו, שהיא שאלה דומה, אבל קשה מאוד. הגמרא שלנו, לפני שניכנס לפרטים שלה, כן, כן, אני מתכוון להתייחס אליהם, אבל תוך כדי הדיון בשקלא וטריא של הגמרא, אני רוצה להחזיר את זה לדף, ברשותכם. אני חשוב לי להציג את עצם הסברה. עכשיו אני אתייחס מתוך השקלא וטריא, אני לא חושב שהוא צודק, אני אסביר גם למה אני לא חושב שהוא צודק. אבל עצם החלוקה היא נכונה מצד עצמה, וזה היה חשוב לי להגיד. והיה חשוב לי להבהיר את זה בצורה מאוד ברורה, עצם החלוקה. אני רואה פה כיוון דומה, לא זהה, בין התורה התמימה, הרב ליכטנשטיין, הכלי יקר, ונדמה לי גם יד המלך, לא, אני כבר לא זוכר. נדמה לי שגם יד המלך בעניין הזה.
כן, כולם הולכים בכיוון הזה. תרשו לי לחזור לסוגיה שלנו. אבל לפני שאני חוזר לסוגיה שלנו, אני רוצה להציג שוב את הקושייה. אם ראינו בספרי על ימין שהוא שמאל, וראינו את העצמה של הרמב"ן מחד מכיוון אחד, והר"ן מאידך מכיוון שני, כשאנחנו לומדים את הסוגיה שלנו, שני קשיים גדולים מאוד יש. הראשון, שיחיד שראוי להוראה אסור לו לשמוע, זה מנוגד למה שנאמר קודם, מותר אסור, אסור מותר, זה ממש מנוגד. שניים, שיטת רבנן שנפסקה להלכה, שיחיד לא תלמיד חכם, שעשה בהוראת בית דין ולא מבין פער אלא מדבר של ציבור, חייב קורבן יחיד. מה הוא השם? מה הוא עשה? הרי הוא צדיק, הוא למד את לא תסור, הוא התבטל בפני הרמב"ן וכל גדולי הראשונים בביאור הספרי. עכשיו בואו ניגש. ישנה לעניות דעתי מחלוקת בין המשנה לבין התוספתא. ותרשו לי, אני רוצה להגיד משהו בדרך העבודה שלי. אני לא כרגע צריך לחפש תירוץ. כשאני ניגש ללמוד את המשנה, ניגש ללמוד את התוספתא, ניגש ללמוד את הגמרא, אני צריך ללמוד את זה בפני עצמו. ואז נראה מה זה משליך על הדבר שישר רבי שמואל שואל אותי על הרב ליכטנשטיין או על משהו אחר. המשנה אומרת ככה, הורו בית דין וידע אחד מהם שטעו, או תלמיד והוא ראוי להוראה. האם הם היו במעמד הדיון בבית הדין? בפשט משנה, לפחות על תלמיד שראוי להוראה, לא כתוב כלום. גם ביחס לאחד מהם, אינני יודע. יכול להיות, בבית דין הגדול יש הרבה אנשים שיש להם מינוי לבית דין הגדול, אבל בפועל לא כולם מגיעים כל יום, ופעם יש הרכב של השבעים האלה, ופעם יש הרכב של שבעים אחרים. ויש לנו ראייה שהיו הרבה יותר מ-70 חכמים בסנהדרין, לאו דווקא 70. האם הוא ישב שם או לא, במשנה לא כתוב. איפה? וידע אחד מהם. הוא ישב בבית, קרא באינטרנט את הפסק, הוא אחד מהם, ואומר, אני לא מסכים. מי אמר לך שהוא היה לפניהם? אני לא אמרתי שהוא לא היה, אמרתי לא כתוב. מה? כן, אני לא אמרתי שהוא לא ראוי להוראה, אני לא מבין. היה לו כאב בטן, הוא נשאר בבית, והוא כל כך היה מרותק, אז הוא ראה בסקייפ את הדיון בבית דין, ולא היה להם זמן לשמוע אותו, בסדר? לא כתוב, זה כל מה שאמרתי. בנקודה הזאת, קשה לי שהספר של מורי ורבי, הרב ליכטנשטיין, לא מזוקק, התלמידים לא ערכו אותו טוב, שם הוא מערבב את התוספתא עם המשנה, וזה לא כך, במשנה זה לא כתוב. בתוספתא, בניגוד לזה, מה כתוב? ראו בית דין וידע אחד מהם שטעו, או שהיה אחד מן התלמידים ותיקין יושב לפניהם וראוי להוראה כשמעון בן עזאי. זאת נקודה ראשונה שאני רוצה לומר, שמיד אני אשתמש בה, של הבדל. אני לא קובע כרגע אם זה מחלוקת, לא מחלוקת, מה זה אומר, אבל קודם כל אני מבחין בין התוספתא לבין המשנה. אני תזכירו לי, הרב מתי, מה שביקשת על היום כיפור, חשוב לי מאוד לדבר על זה, אבל ברשותכם אני רוצה לדלג בגלל הסדר הטוב, אני רוצה לדלג על הדבר הזה. עכשיו, מי מוגדר אותו אחד שאינו תולה בבית דין? אם אני הייתי המורה, והייתי יושב שם בדיון, בלשונו של אור החיים הקדוש, אם הייתי שם, הייתי שואל למה כתוב אחד מהם, או תלמיד והוא ראוי להוראה, מה הסיבה שיש שני דברים? אני הייתי אומר, זה שני דברים שונים. יש אחד מהם שהוא דיין, ויש תלמיד שראוי להוראה שלא מינו אותו. כך הייתי מסביר. למה צריך את שניהם? אני אענה לכם בהמשך, בסדר? אבל קודם כל כך הייתי מסביר. באה הגמרא ומשנה את היוצרות לכאורה. וידע אחד מהם שטעו, או תלמיד וראוי להוראה, תרתי, למה לי? שאלה מצוינת, למה צריך שניים? לי יש תשובה, אבל אני קודם אגבי את תשובת הגמרא. אמר רבה, איצטריך, סל קדעת החמינה, הנמילי
גמיר וסביר. אבל גמיר ולא סביר, לא. אומר, למה כתוב את שניהם? זה בא ללמד רבותה. מה סוג הלימוד של הרבותה? ממה אני לומד את זה? מתוכן לרבה או מייתור לרבה? ממה אני לומד את זה? מייתור, לא מתוכן. בתוכן לא כתוב שאחד גמיר ולא סביר. לא כתוב שאחד סביר ולא גמיר. יותר מזה, אם ניקח את התוספתא, ראוי להוראה כשמעון בן עזאי, שהוא ודאי גמיר וסביר. וגם רבה בהמשך אומר את זה. לימודו של רבה הוא מייתור. ואז הוא אומר ככה, שהביאו את שניהם בשביל ללמד אותי מייתור, הוא דורש רבה את המשנה בדומה לדרישת התורה. זאת דרכו של רבה בקריאת המשנה. ולכן מה רבה מלמד אותי? שריבינו שמותר, לא מותר, שאדם שהוא גמיר וחושב שיש טעות, אסור לו לסמוך. אדם שהוא סביר וחושב שיש טעות, אסור לו לסמוך. אומר לו אביי, להוראה גמיר וסביר מה אשמה? מה זה ראוי להוראה? ברור שמי שרוצה להיות מורה הוראה, הוא לא יכול להיות טוקי, שכל מה שהוא יודע להגיד, מרן אמר, מרן אמר, מרן אמר, זה לא מורה הוראה, והוא גם לא יכול להיות רק אי סברה שלא יודע מה כתוב. מורה הוראה מה צריך להיות? גמיר וסביר. טענת אביי חריפה מאוד. עונה לו רבה. אמר לאנה אחי קאמינה. אם מאי, הווה אמינה אני מילי גמיר וסביר, אבל גמיר ולא סביר, לא. טענה ראוי להוראה ממשנה יתירה, אפילו גמיר ולא סביר, סביר ולא גמיר. כלומר, רבה למעשה מודה לאביי שהגדרת ראוי להוראה זה גמיר וסביר. ורבה עצמו בהמשך הסוגיה, מה אומר? ראוי להוראה כגון מן, אמר רבה, כגון שמעון בן עזאי ושמעון בן זומא. כלומר, אביי ורבה לא נחלקו למי ניתן סמיכה שהוא מוגדר כראוי להוראה. לפי שניהם, למי ניתן סמיכה שמוגדר כראוי להוראה? רק לדיין שהוא גמיר וסביר. אבל מה מחלוקת אביי ורבה? רבה טוען שביחס לתולה בבית דין, גמיר ולא סביר, אם לא יכול לתלות בבית דין. סביר ולא גמיר, לא יכול לתלות בבית דין. ואני אגיד לכם את הסברה בזה. ואם זה נכון, זה עומד באימות מוחלט עם הדברים של מורי ורבי הרב ליכטנשטיין. באימות מוחלט. למה רבה, ואני אוסיף ואסביר את שיטתו, אתמול התגלה לי דבר נפלא. למה רבה סובר שיכול להיות גמיר ולא סביר? כי אם הוא חולק עליהם, בגלל שהוא חושב שיש טעות במסורת, מה אכפת לי שהוא לא סביר? אם מה שבית דין אמר זה מסורת ולא סברה, אז כמו שבני בתירה זלזלו בלילה בבלי שהוא לא יודע סברות, נראה אם יש ממנו תוחלת, ברגע שהוא אמר כך שמעתי קיבלו ממנו, אם הוא באמת יודע בוודאות שהשמועה שלו אותנטית יותר, ודאית יותר, חדה יותר, הוא יכול לחלוק, לא יכול, הוא חייב לחלוק, ואם בית דין הגדול דן בסברה, אז הוא חייב לחלוק. יוצא מפשט גמרא שהחלוקה של מורי ורבי הרב ליכטנשטיין לא מתחילה. ודאי. אם אתה מוחק, אז בסדר. אם הגרסה הזאת, בסדר. לפי הגרסה שלנו, לא, כן, רב שמואל. שנייה אחת, תנו לי רק שנייה אחת, עוד דבר אחד, שנייה אחת, כי זו תמונה שלמה אחרי זה בשמחה. אני חושב שרבה גדול האמוראים יש לו שיטה שלמה בעולם האמת. רבה אומר לנו בסוגיה בבר הבטרה בדף קוף למד בסיבוב, קוף למד, למד עמוד ב', קוף למד א' עמוד א'. אומר רבה, אמרנו רב פאפה לרבה ולרבונה ברדה רב יהושע, כי את פיסקה דדין הדדי לקמייכו, שבא פסק דין שלי לפניכם וחזיתו בפירך, לא תקראו עד עתיתו לקמי, אל תקראו אותו עד שתבואו לפניי. אית ליתה מאמינה לכו. אם יש לכם קושייה, תבואו אליי. אם יש לי פתרון, אני אסביר לכם למה אני צודק. ואילו הדרנה בי, אני אחזור בי. לאחר מיתה, לא מקרה תקראו מגמר נמי, לא תגמרו מיני. לא מקרה תקראו לו דיאבי, אתם דילמה ואמינה לכו, תמה. אל תלמדו ממנו. כי אין לדיין אלא מה שאינו רואה.
חיפשתי ומצאתי שבבבלי 32 פעם רבה חוזר בו ואומר טעיתי על עצמו. זה פשוט מרתק. לכן לרבה יש, רבה זה אמורה שחותמו אמת, ומכיוון שחותמו אמת, רבה סובר שאם יש לך ודאות, בין אם זה בגמרא ובין אם זה בסברה, אני אביא גמרא אחת, לא אביא את כל ה-32 פעם כי זה חבל על הזמן, כל אחד מכם יכול לכתוב הדר, רבה עם הפרש של שתי מילים, תקבלו 32 פעם. אני זכרתי חלק, אבל אמרתי מעניין כמה יש בשס, אתמול בשיעורים שיעורי, פשוט שמחתי שמחה גדולה. למד ב' זה לב, אנחנו היום בלמד ב' בעומר, זה לא מקרה, והוא אומר, זה לב טוב. באמת? לא, אם זה אמיתי, אני צריך לשמוע מה האמת. רק אם בדקתם בכתבי יד, תבדקו, אני לא יודע. איפה המחקרים פה? מה? זה לא משמעותי לא יודע. אני אביא גמרא אחת, הדר הוא קרא ואמר לו ודרש דברים שאמרתי לפניכם, טעות הם בידי. זה יוצא ממש כפתור הפרח, אתה הורס את היופי, אבל לא, אבל אם זה ככה, אז אני אגיד טעות. אני פעם אמרתי למורי ורבי רב שלמה פישר, נתן שיעור מאוד יפה. אמרתי לו, אתה יודע, אומרים אמת, יציב, נכון, קיים, ישר, מה יש בסוף? יפה. אמרתי לו, המרחק בין האמת ליפה זה 15 מדרגות. אמרתי לו, השיעור שלך היה מאוד יפה ולא אמיתי. אז הוא אמר לי, יש וורט אחר. לעשות את האמת יפה, צריך לעבוד 15 מדרגות. ואז הוא אמר לי על שניים מגדולי עולם, אני לא אגיד את זה עכשיו פה בזה, אמר, אחד יפה ולא אמיתי. אחד אמיתי ולא יפה. לעשות אותו יפה, צריך לעבוד הרבה. כך הוא אמר לי. כך הוא אמר לי. טוב, זה לא משנה, חגי. בין אם אתה צודק, בין אם אתה לא צודק. מהתוכן אני לא חוזר בי. מהיופי אני חוזר בי. אז יהיה לנו פחות יופי. מה? אני חושב שמבחינת היופי, אני לא חושב שצריך לחזור. עכשיו בואו נמשיך. עכשיו, יש, סליחה רגע, בסדר. כן, רק הרב שמואל, רצית עוד להוסיף על הדברים של המורי ורבי הרב ליכטנשטיין? אז לא קראת את כל מה שהוא כתב, הוא צמצם את זה בהמשך עם חידוש של מרגליות הים, הוא פותר לך את הבעיה. אני מקבל. אני שומע מה אתה אומר. רב שמואל, אם יהיה זמן אני אחזור למחלוקת רב כהנא ורבי אלעזר. אני הבטחתי לרב ישי לא להתרכז בזקן ממרא, לכן אני לא הבאתי את זה. אני אתייחס לזה, אני פשוט לא רציתי להוציא את הפוקוס, יש לי פה... כן, הרב ישי. עכשיו בית הדין הגדול, מישהו חושב בגלל ידיעה ודאית שהם טועים לחלוטין, במציאות...
משנה מה. האיש אשר יעשה בזדון, הם לא יהרגו אותו, ברור שכן, מה זה משנה מה הוא חושב? מה מוטל עליהם? ברור להורגו. אם הוא חושב על התציאות... אני אומר שהעמדה של הפתרון, שזה רק עניין של מציאות וכו', היא צמצום הסתירה, היא לא יכולה... היא צמצום, ואתה אומר יותר שזה לא יעמוד במבחן הביקורת. הרב ישי, הרב ישי, אתה אומר יותר מזה. אתה אומר יותר מזה שזה לא יעמוד ממבחן הביקורת. מצד בית דין הגדול, מצידו זה שאלה אחרת. טוב, ברשותכם, תנו לי ללכת בעוד דרכי פתרון, כי עם כל היופי של אותה דרך פתרון, אני הרוויתי את הקושי, רב שמואל הווה קושי, אני חושב שעם כל הכבוד לכל גדולי האחרונים האלה, אני מרגיש שיש קושי בדבר, ויש דרכי פתרון אחר. הפתרון הראשון שמחלוקת, אני חוזר עליו מה שאמר רב אלחנן, יכול להיות שיש מחלוקת. קודם כל זאת דרך אחת, כפי שלמד אותנו הרמב״ם בהקדמה למורה נבוכים ורב סעדיה גאון בהקדמה לאמונות ודעות, שכאשר יש סתירה אחת אפשרות זה מחלוקת. אפשרות שנייה, בואו נתחיל מגדולי הראשונים ונדון במה שאמר הרמב״ן. כפי שפתחתי, אצל הרמב״ן העימות הוא עימות פרונטלי. כי הרמב״ן חושב שהשכינה שורה על משרתי עליון, ואז השאלה מה קורה לסוגיה שלנו. והרמב״ן ידע את זה, ובהשגות לספר המצוות הוא פתר, ואני חושב שהוא נתן לנו שפה חדשה לפתרון, ואפשר על פי הניגון שלו ללכת בעוד דרכים שונות מהדרכים שלו. נהיה הגונים וקודם כל נקשיב מה אמר הרמב״ן, ואז נפתח עוד דרכים על פי הניגון שלו שונה מהרמב״ן. הרמב״ן אומר כך, יש בזה תנאי, התבונן בו המסתכל בראשון של הוריות, בעין יפה, והוא, שאם היה בזמן הסנהדרין חכם וראוי להוראה, והוא בית דין הגדול בדבר אחד להיתר, והוא סבור שטעו בהוראתן, אין עליו מצווה לשמוע דברי חכמים, ואינו רשאי להתיר לעצמו הדבר האסור לו, אבל ינהג חומר לעצמו. תקשיבו טוב, זה לכאורה הפתרון הפשוט, שגם אני הייתי אומר, שאם הוא חושב שזה אסור ובית דין יתירו, שהוא יאסור על עצמו. אבל הרמב"ן אומר, כאשר הוא מדבר על לא תסור, הוא אומר לא, אם אתה חושב שזה אסור והם יתירו, אתה צריך להתיר מדין לא תסור. אז מה הוא אומר פה? וכל שכן אם היה מכלל הסנהדרין יושב עמהם בבית דין הגדול, יש עליו. ולדעתי יושב עמהם לא הכוונה ישב בדין הספציפי, הוא למד כמוני במשנה. יש עליו לבוא לפניהם ולומר טענותיו להם, והם שיסו ויתנו עמו. והם הסכימו רובם בביטול הדעת ההוא שאמר, ושיבשו עליו סברותיו, יחזור וינהוג כדעתם אחרי כן לאחר שיסלקו אותו ויעשו הסכמה בטענתו. וזהו העולה מן ההלכות ההם. ומכל מקום חייב לקבל דעתם אחר ההסכמה על כל פנים. פתרון הרמב״ן הוא לא פתרון שיוצר חלקיות כמו כל הפתרונות הקודמים. אומר הרמב״ן, לא תסור, הוא טוטלי. אבל אם אתה דיין שהגעת להוראה, או אפילו אתה תלמיד שהגיע להוראה שיושב לפניהם, ואתה חושב שהם טועים, חלה עליך חובה ללכת ולדבר איתם ולשכנע אותם, ורק אם לא הצלחת לשכנע אותם, חל עליך הדין שלא תסור. תשימו לב איזה תפיסה עמוקה יש. היום שבא מישהו להתווכח עם גדול, מה אומרים לו? מי אתה? הגדולים מבינים. פה אין דבר כזה. חובתם של בית דין להתמודד עם דבריו. נכון שהוא צריך להיות ראוי להוראה, אם הוא לא ראוי להוראה זכותם להגיד לו מי אתה. אבל אם נקבל את הרמב"ן, זאת דרך אחת שלדעתי היא דרך שממש תופסת את החבל בשני קצותיו, והיא מסבירה את העניין של האחריות הטוטלית של דיין לא לבטל את דעתו ולהתווכח על דעתו. אמר לי פעם הרב דיכובסקי, אני מבקש ממך שתכתוב מאמר שדיין אסור לו לבטל את דעתו בפני דעת גדול הדור. וברור שדבריו הם פשוטים כשמש בחצי השמיים. דיין שנמצא בדין ולא מביא דעה עצמית,
על זה נאמר, תלמיד חכם שאין בו דעה נבלה טובה ימין. על זה נאמר, מי שאומר איני יודע, יוסיפו הדיינים. הוא לא יכול להימנות במניין הדיינים. מי שאומר, כך אמר גדול הדור, זה לא דעה. דיין צריך, ואם הוא חושב הפוך, הוא חייב להידיין. והוא חייב ללכת איתם עד הסוף. יש גם ביד המלך דברים דומים לקודם, אני אדלג. אני רוצה להעלות עוד פתרון על פי הלשון של התוספתא. אני רוצה להסביר. אם נקבל את לשון התוספתא, שמדובר שהוא נמצא לפניהם, אם אתה נמצא לפניהם, חובתך להתווכח איתם. אם אתה נמצא לפניהם ואתה חושב אחרת ולא התווכחת איתם, אין לך את הזכות להתנהג על פי לא תסור. ואפשר לצמצם את זה אולי יותר מהרמב״ם, שהדין של יחיד שעשה בהוראת בית דין הוא אך ורק אם הוא יושב לפניהם. ואני אסביר את ההיגיון שבזה. אין זכות לאדם שנמצא במקום שהוא יודע שהאמת לא כך, שלא להתערב. אי אפשר לדרוש מכל אדם להיות בבית דין. העולם לא מתנהל כך. אבל אם יש אדם שנמצא בבית דין, גם אם הוא תלמיד, וזה גמרות מפורשות על דיני נפשות, שיש דין והצילו העדה, חלה עליו אחריות. התפיסה הזאת אומנם מאוד מצמצמת, אבל במידה מסוימת היא מעצימה את האחריות פי כמה. נכון? אם אתה לא מתערב, ואז כאשר שואל הרב ישי, סבלנות, הרי יארגו אותו? אני אענה לרב ישי במקרה שאני מדבר, מגיע לו שיארגו אותו, מי שלא מתערב מגיע שיארגו אותו. אמרתי לא כמו הרמב"ן, בניגון של הרמב"ן שמצמצם על הדיון, אני מצמצם את זה על אותו ניגון, אם אני אשתמש בתוספתא שמדובר ביושב לפניהם, אם... אם לא התערבת... אני אענה לך למה. אני אענה לך למה. כי אדם נדרש ממנו לשמוע לחכמים רק אחרי שהוא עשה את המוטל עליו. על מי מוטל הדבר? על מי שנמצא במערכת הדיון. מה ההגדרה של מי שנמצא? לאו דווקא דיינים. כל מי שנמצא במרחב. אם אתה לא נמצא במרחב, אנחנו לא יכולים לנהל עולם. אבל כן, יש פה תפיסה שמחייבים את האדם שנמצא בפריפריה של בית הדין, והוא שומע דבר שהוא לא נכון, הוא לא יכול לשתוק. תביעת האמת היא תביעה מאוד גדולה. אבל אי אפשר לתבוע מאדם שלא נמצא שם. נכון, נכון. אני מוכן להוסיף את זה. כן, אני חושב. אני מעלה את זה כאפשרות, לא כוודאות. ואני אומר, אם זה הכיוון של הרמב"ן, אני באמת חושב שהתפקיד של דיין זה לא להגיד אף אני כמוהו. דיין צריך שיהיה לו דעה. אבל יש פה אחריות עוד יותר גדולה, כמו בדיני נפשות. אם אתה ראוי להוראה, או על פי רב, ואפילו אם אתה גמיר ולא סביר, סביר ולא גמיר, ואתה רואה שיש פתאות ואתה נמצא שם, חלה לך אחריות. אנחנו לא יכולים להטיל אחריות. מה? לא פירוש ברמב"ן, הרמב"ן לא אמר את זה. לא אמרתי פירוש ברמב"ן. אמרתי הרמב"ן אמר, הסברתי מה הוא אמר. אמרתי כיוון דומה לרמב"ן, אם נדייק בתוספתא ונצמצם את הדין רק ביושב לפניהם, ונשתמש בסברת הרמב"ן, אז אני חושב שאנחנו נוכל... זה לא, לא פשט ברמב"ן, מה פתאום? הוא לא אמר את זה. לא היה ולא נברא. אני לא חולם שהוא אמר את זה. כן. כן. לא הבנתי. עוד פעם, לא הבנתי, סליחה, לא הבנתי. מה? מתי כשאני חושב ויודע שחכמים טועים, אני צריך לא להקשיב להם.
רק ביום שלוקח לי עד שאני הולך להתווכח איתם, ואז אני צריך לבטל את דעתי? או שיש סיטואציה שבה אני יכול לנהוג כדעתי, כמו שהבן אז אמרתי לך, שואל אותי מה הפשט בירושלמי, הפשט בירושלמי שתמיד ולא באותו יום. תמיד אנחנו מדברים לחומרה, הרב. מה? מה? גם בבבלי וגם בירושלמי זה לחומרה. אברהם, זה הרבה יותר קשה מזה. הבן אדם, הפרסונה המדוברת, זה בדיוק מי שיושב לפניהם בתוך הדין. השורה הראשונה זה שמעון בן עזאי. אני אגיד לכם, אני חושב שהפתרון היותר פשוט, הפתרון היותר פשוט, שכל מה שמותר לו, כל מה שמוטל עליו, לא לאכול את מה שבית דין התירו. כל מה שזה, זה לחומרה, ואז לא יהיה זקן ממרא בכלל. רק הרמב"ן אמר הפוך גם על היתר, לכן הוא צריך ללכת בדרך אחרת. אני יכול ללכת בדרך מאוד פשוטה. כאשר אני חושב שהם טועים, בדבר שהוא מותר, אני חייב לאסור על עצמי את זה. אם הם אסרו ואני חושב שזה מותר, אני באמת יהיה זקן ממרא. לא, על זה נאמרה הסוגיה של היחיד. זה מאוד פשוט. ברמב"ן כתוב הפוך, גם על היתר. מה, בשבע על טייסה יהרגו בן אדם? מה קרה לך? אני לא מבין. החילוק זה העניין. החילוק זה לא שבעת הזה או הזה, זה עם מורה. הוא לא מורה, הוא בעצמו. אדם של שבע על טייסה זה לא מורה, זה לא נקרא מורה בכלל. מה הבעיה? למה אתם עושים בדיוק זקן ממרא? לא, אבל זקן ממרא. תקשיבו לי, אני ממש ממש רציתי, אני ממש רציתי להגיע גם לזקן ממרא. אבל משתי סיבות לא עשיתי את זה, כי בזקן ממרא עוד לא דנו. אני הכנתי פה גם הזקן ממרא ו... והרב ישי בא אליי ואני חושב שהוא צדק שלא להיכנס לזקן ממרא היום, אני צודק? ואני חושב שאתה צודק, לא, לא, בגלל שצריך לדון. ברשותכם, תנו לי לחזור על כל הדברים, בסדר? בגלל נורא, אני יודע שהם טועים, אני לא צריך לזקן ממרא, רק אם אני מורה. עכשיו אני צריך לנות... בואו מוריי ורבותיי, תנו לי לחזור על כל הדברים, שיהיה ברור. אני חושב שהגענו לשלמות יחסית, אבל זה הסוגיה הזאת היא מתגלגלת, היא לא נגמרת פה. תנו לי לסכם מה שאני אמרתי פה, ובואו נמשיך הלאה. מוריי ורבותיי. טוב, שם הם בכלל לא היו בלשכת הגזית על זה שעובדים. טוב, מוריי ורבותיי, תנו לי רק לסכם, יש פה עוד הרבה... חשוב לי שיצא בהיר ממה שיצאנו. אנחנו פתחנו בשאלת ימין ושמאל, ושאלנו אם יש מחלוקת בבלי וירושלמי. אני חוזר לא על פי אותו סדר, בשביל שהדברים יהיו בהירים. המשכנו בשאלה מה היחס בין לא תסור לבין... יחיד שעשה בהוראת בית דין. ושתי השאלות האלה הן שתי שאלות שכל שאלה טעונה תשובה, וברור שחלק מהתשובות יכולות להיות תשובה אחת על שתי השאלות, ויכול להיות שניתן תשובה אחרת על שאלה הזאת ותשובה אחרת על השאלה הזאת. אבל שורש השאלות האלה הם אותו דבר. דנו בשאלה מהותית של מהו פסק בית דין הגדול, האם הוא אמת או צד פרגמטי מעשי שעל דעת כן נתן את התורה. יש לנו שתי גישות, גישה אחת מדהימה ביופייה של הרמב"ן, של השכינה ששורה, עד כדי קיצוניות שאם הרגו עד, אם הרגו העדים הזוממים, הם דוברי אמת, לא שמגיע לו למות, כמו שרצה רב שמואל להגיד. תפיסת הרמב"ן היא רחבה בהרבה מאוד תחומים, זאת תפיסת הרמב"ן. הר"ן עומד בעימות הפוך, גם החתם סופר נמצא עם הר"ן, ואפשר לסדר את הראשונים מימין ומשמאל בתוך הדברים האלה. גם הרמב"ן וגם הר"ן ראו את לא תסור כדבר מוחלט, כל אחד מטעמו הוא ראו את הלא תסור כדבר מוחלט, ולכן השאלה עמדה במלוא עוצמתה. שתי גישות הבאתי, שאחת מתפרטת לכמה וריאציות. ולא מצינו את הכל בזה, אבל שתי גישות מצאנו. גישה אחת שבאה ואומרת, יש תחומים בהם יחיד
אסור לו לסמוך על בית דין אם הוא הגיע להוראה, ויש תחומים שהוא צריך לבטל את דעתו. ובגישות האלה יש כמה תחומים, הבאתי את הגישה של הכלי הקר לגבי תומה וטהרה שיש הרבה מאוד צדדים, והבאתי את הגישה של הרב ליכטנשטיין שיונקת מרש"י בכתובות, שיש תחום שיש בו אילו ואילו דברי אלוקים חיים, ויש תחום של טעות. את תחום הטעות מיקדנו בשתי אופציות, או כטעות במציאות, או כטעות במסורת. ורב שמואל העלה בצדק ששאלת המסורת, אם זה אומר מסורת וזה אומר מסורת, למה שאני אמין לזה? ויש גם לשאול שאלה, מסורת ממי? האם מסורת עד משה? או זה אומר שלי מסורת מהרב שלי, והוא אומר שלי מסורת מהרב שלי. זה כבר נהפך להיות משהו אחר, ועל זה לא הספקתי לדבר. לצורך העניין צריך גם לראות את מחלוקת רב כהנא ורבי לזר ביחס לזקן ממרה. על מה נאמר דין זקן ממרה? ושם יש התייחסות ספציפית של שמועה ושל סברה, וצריך לדון ביחס בין שני הדברים. על הנקודה הזאת לא הספקתי. אני במהלך הגמרא טענתי שרבה טוען שיחיד אסור לו לסמוך על בית דין הן בהוראה בסברה והן בהוראה במסורת. זה גמיר וסביר. הדבר הזה הוא מנוגד לסברה של מורי ורבי הרב ליכטנשטיין. אני הוספתי יותר מזה, שלרב יש תפיסת עולם מוחלטת של אמת, והדבר הזה ודאי נכון שזוהי תפיסת רבה. חגי ערער, וזה צריך לבדוק, האם אצלנו זה רבה או רבה. גם אם זה רבה, אני חושב שזה מה שהוא אמר. לכן עצם הדבר, אין לי מה לחזור בו. אם אין בעיה למחוק א' ביד, גם כל ה-32 מקומות שהוא חוזר פה, אפשר להגיד שזה רבה, נגיד אותו דבר על רבה, אני לא מבין את זה. טוב, אני לא יודע, תבדקו את זה ברשותכם. בתוכן אני אומר את אותם דברים. עכשיו, זה גישה אחת שיש בה כמה וריאציות, מהתורה תמימה, הבאר שבע, הכלי יקר, היד המלך, הרב ליכטנשטיין, הלכו בכיוון אחד. כיוון שני הוא כיוון של הרמב"ן, שהרמב"ן בא ואומר שחובה עליהם ללכת ולדון, ואחרי הדיון, אחרי הדיון כבר הם צריכים לבטל את דעתם. אני הלכתי בעוד דרך, והעוד דרך שהלכתי זה שעל פי התוספתא הדין נאמר רק על מי שנמצא בפניהם, ומי שנמצא בפניהם יש פה תביעה. אם אתה נמצא בפניהם, אתה חייב לדון. וזה שלא דנת לפניהם, זה לא מתיר לך. הלא תסור לא יחול עליך. יש פה אחריות מאוד כבדה, ואני בעד שיהרגו אותו. אולי תרשו לי עוד דקה, עוד פתרון אחד. בספר העיקרים של רבי יוסף אלבו הוא כותב, כפי שאפשר שיפול מחלוקת בין חכמי ישראל, ודבר שלא בא הקבלה בו, אלא שיוצא באחת מי' ג' מידות, או באחת משאר דרכי ההבנה, הסכימה החוכמה האלוהית כדי שתהיה תורת השם יתברך תמימה לסלק המחלוקת ההוא במה שאפשר. ואני רוצה להגיד, אני חושב שאפשר על פי זה ללכת ולומר דבר כזה, כאשר יש מחלוקת על דרישת התורה, המנדט של דרישת התורה זה לבית דין הגדול, ומי שעובר על זה הוא לא תסור. ויכול להיות שאפשר לצמצם את זה על פי העיקרים. זה לא נראה לי דרך פשוטה, אבל כאשר אנחנו מדברים על תחומים שונים של יש בית דין הגדול, השאלה שלנו על כל התחומים, על איזה תחום נאמר לא תסור, על איזה תחום לא נאמר לא תסור. כמו שיש שאלה שלא דנו בה, האם על תחום אגדה יש דין לא תסור, או על תחום אגדה אין דין שלא תסור, או על שאר התחומים. אבל על פי ספר העיקרים אני יכול לבוא ולהעלות השערה שאסור לי לחלוק על בית דין הגדול, כאשר בית דין הגדול דורש את התורה. ואני אעצים את זה ואסביר את זה. כל... הוא מעלה את זה, אני לא ראיתי, תודה רבה. ברוך שכיוונתי לדעתו, ואני אוסיף יותר מזה. דרישת התורה היא, על פי מה שמפורש בגמרא, בעבודה זרה, ועל פי מה שמפורש ברמב"ם פרק ב' בהלכות ממרים, זה על כל בית דין זכותו לחלוק על בית דין גדול קודם. ולכן שבא אדם אומר אני חולק, לא לך ניתן המנדט. המנדט לדרוש את התורה לאותו דור זה על בית הדין ולא עליך, ולכן על זה אני יכול להגיד לא תסור טוטלי וזקן ממרה טוטלי, כי אתה חשבת שאפשר לדרוש את התורה אחרת. אבל אם זה לא בתחום דרישת התורה אלא בתחום המחקר והבירור של האמת, זה כבר תחום אחר.
זאת אפשרות על פי ספר העיקרים להגיע לעוד חילוק בין התחומים.